בא לאיכות הפקה יותר גבוהה משגרירות ארצות הברית. עכשיו לתערוכת המכוניות הגדולה בפרנקפורט, החיוכים חזרו אל תעשיית הרכב והם מבוססים בעיקר על תקווה שהשנה הבאה תהיה הרבה יותר טובה מהעגומה שחלפה. הנה כתבתו של אבי פרנקל. Fascinating, emotional and clean. כן, זה שבוע חגיגי למשווקי נוזל הפוליש ולסוכנויות הדוגמנות בפרנקפורט רבתי. Also, das ist unser Top-Modell. ככה זה כשתערוכת הרכב הגדולה בבירת העסקים הגרמנית יוצאת לדרך. בזמן שמיני חגיגה יום הולדת 50, שני דגמים עתידיים. The construction of both cars is based on a lightweight concept and both have a lowered center of gravity. אאודי הציגה גרסה נטולת גג למכונית העל של ה-R8. ואיפה להזזל החלק הקדמי ואיפה האחורי במכונית התצוגה הזו של פז'ו? כל יצרניות הרכב הגדולות ממזדה ועד סיטרואן, יש השנה גם נקודה ישראלית. By the end of 2010 there will be a deployed network in Israel that can actually run consumers on the streets and test the complete solution. חברת Better Place של שי אגסי חשפה מערכת ממוחשבת שתקשר בין הרכב החשמלי לתחנות ההתנה, והשותפה של החברת רנו הציגה 4 דגמים חשמליים שיגיעו לישראל ב-2011. We have good exchange of experience with Shia Gassi and we will see in which areas we can come maybe together also with our concepts. כמעט כל יצרן הציג מכונית ידידותית לסביבה. החל בטויוטה פריוס שאפשר להטעין, BMW עם ספורטיבית היברידית ומכונית קלאסית מזרח גרמנית שהפכה למכונית חשמלית מודרנית. The free fall is over. We're seeing stabilization and we're seeing prospects of increasing demand from offshore markets. ויש עוד חידוש בתערוכה. אחרי 3 חודשי התאוששות במכירת מכוניות באירופה, ענף הרכב סוף סוף מתחיל שוב לחייך. ובפרנקפורט השנה אף אחד כבר לא מתבייש בדגמים מנקרי עיניים של למבורגיני, בנטלי ומרצדס. רגע לפני יום הכיפורים, הלהיט שמאיר את